מה, בוא נה, אני עכשיו להתארך את זה כמה קצת. אתה מסתכל על הבעיה עם החוב, אתה אומר, אני לא יודע לפתור את זה, אתה אומר, אני מכיר בעיה אקוויוולנטית. אני לוקח את הבעיה, היא כן אקוויוולנטית. היא לא אקוויוולנטית. היא כן. היא לא. תגיבו עוד קצת. תראה, אני אומר שזה לא יכול להיות. זו הסיבה שהוא פחות מבדר, אוקיי? כי הוא מתבייש. מה פחות מבדר? הוא קרא לקליפה חלולה, לא רואה אח הגדול. רואה אח הגדול, סליחה, כן. ולא קוראת ספרים. נו, אז תסביר לי איך הדרך שלהם הגיונית. סגי, אתה עושה סופרפוזיציה, אבל אתה עושה סופרפוזיציה, אתה מחשיב משהו, ועד במקום חסר אותו, אתה מחשיב אותו שוב פעם. שוב. זה מעצבן. מה האנרגיה ההדדית שיש לך? האנרגיה ההדדית שיש לך, אז אתה אמור להחזיש את האנרגיה ההדדית. אין שם אנרגיה ההדדית. בדיוק, אז אתה עושה אנרגיה גדולה, ועד מחזיר. אבל כשאתה עושה שם, אז אתה מסביר את האנרגיות, ואז אתה מסביר, האנרגיה ההדדית יוצאת לך שלילית. וזה מחפר על זה שהוספת את האנרגיה של הכדור. אבל במילה אתה אמור להחזיר. לא ממש רואים שום דבר. שלום. שלום, אילה. שלום. אנחנו נוסעים ומחשבים את הסופר פוזיציה של הרכבת יחד עם פסי הרכבת. לא, תחנת תל אביב מרכז הגיעה אליכם ואתם לא הגעתם אליה. אנחנו נמצאים במרכז. ביי ביי. יש לך פלסטר? לא, הכי אהבתי את הפלסטר הזה. שלום. זה הפלסטר הזה שמופיע באנימות שמביאים לי מישהו מכות, אז יש לה ישר פלסטר. הנה, על החלון. מה? על החלון, על החלון. אהו. צלמי אותי בודי פוסה, אלא להשקיע. בהצלחה. אוקיי. זה מה מהרכבת או שאתה צריך להיות במרכז מטב. זה הפלסטר, כן. זה הפלסטר שגרי התכוון אליו. זה הפלסטר שאני התכוונתי אליו. זה לא מעניין. יכול להרדים. זה קוראים מורנינג גלורי. נכון שזה פרח יפה? פרחים יפים. מה יש יש עכשיו? 1, 2, 3, תרבות! או תרבות! תרגיל! כן, תרגיל! אז האות הבאה זה גימן. תרגיל! מה שהוא אמר? מה יש לך בטוב? זה תרבות! תרגום. אוקיי, יש לי מילה. אוקיי. לא, לא, לא. אז עוד שין. שין? נעצר מלא פעמים על סמים ושחקניות פורנו. שחקן? אחת השלוש שין. צ'ארלי שין. שין. עוד הבא. זה בשמיים. עושה מעשה כשפים אמריקאי. אה,
שמן. אבל צריך להגיד 1, 2, 3. אני לא... טוב, נניח. בעברית זה תחפית. 1, 2, 3. אחד מהעמים, 1, 2, 3. תראו, הם סימולטניים. אוקיי. ואז הוא אומר שברגע שזה יהיה 7, יש אותו בחנוכיה. המחור עם השמן הארוך. חלון. חלון. שמשה. אז זה שזה כמו מקריאה. 1, 2, 3, שמשיה. זה המילה. אני אסביר לך. יש לי מילה, למד. עוד יוונית, למדה. א', זהו, זה המילה, לא. יופי. יש לי גם מילה. מאוד. בבעיה, ישנו כדור עם פוטנציאל קבוע על השפה. על מנת ליצור תנאי אלו ניקח שני מטעני דמות. הרכבת היא הרכבת פרברית לאשקלון, תחנה הבאה תל אביב הגנה. בכל מיני פרברית יש מוטציה של לחם? רחובות, יחד אשקלון.